ועכשיו יש לנו פה את הדיווח השבועי של משפחת גרינר. שלום לבנות משפחת גרינר המצומצמת, המשפחה. רגע, נפתח לכם מיקרופון? כי אני... כן. מי מדברת היום? שבוע שעבר הייתה לנו את עדי, הבת, ואת מאיה האמא באולפן, אבל מאיה לא רצתה לדבר. כן, נראה לי שהיא לא רוצה לדבר. אמרה לעדי דברי את, ואז כשעדי, לא, אנחנו חייבים לספר, ואז כשעדי דיברה וסיפרה לנו, אז האמא ככה, רגע, אבל תגידי שזה, מה את אומרת זה, מה פתאום, זה לא ככה, זה ההיא. בוא ניתן לה לדבר. ההוא בכלל לא גמד, וההיא הגיעה בטקסי, וההוא בכלל מסיפור אחר. אז רגע, אז אנחנו, בוא נעשה סדר. היום מי מדברת ומי נותנת הערות וביקורת? שתיהן. מסתכלות אחת על השנייה, הם לא תכננו. רק הערה קטנה, אמרנו יום רביעי היום, זה אומר שעכשיו היה שידור, אתם מגיעות לכאן אחרי השידור. עכשיו תספרו לנו מה קורה פחות או יותר בבית, וכמובן אם לי, רקחו בחשבון שאנחנו צריכים ככה למי שלא עוקב ולא צופה ולא מכיר את החבר'ה בשמות, ככה לספר לו מה העניינים. אולי נתחיל בלהגיד להם שלום. שלום. שלום לעדי ומאיה גרינר. מה העניינים? בואו תתקרבו למיקרופון. כן. אז אנחנו כאן ברדיו כל אמריקה בתחנת רדיו מלווים קרוב צמוד את לי ומקווים שהיא תגיע רחוק. זה שאת זוכרת את השם של הרדיו והתוכנית שאת לא חשוב, כן. אז אנחנו מלווים את לי ואת המשפחה, ככה בתמיכה ופרגון קרוב מ-LA. אמיתי מהלב. נכון. ככה, בוודאי, מה זאת אומרת? אז בואו תספרו לנו איך עבר השבוע לי. אני חושבת שהיה לה שבוע מעולה, כיף, היה להם משימות, היא השתתפה בשתיהם וב100%. מה היו המשימות? אחת מהם הייתה למלות, הם היו צריכים למלות, תסביר את זה. למלות את מכל המים ב-1938, לפני קום המדינה. את מכל המים מ-1938. רק תתקרבי למיקרופון כי לא שומעים אותך. כן, רק... הם נתנו להם משימה של חזרה לאחור כזה, והחזירו אותם לשנת 1938, לפני קום המדינה. אוקיי. והם פשוט העמידו לפניהם איזה מכל שהם היו אמורים למלא אותו מים, לייבש כביכול את הביצות. ונתנו להם לבוא... הם נתנו להם לייבש ביצות? כן, והלבישו להם... מגפיים כאלה ו... ספוגיות כאלה. מה עם כובע טמבל? והם היו אמורים... לספוג את המים ולהתחבק אחד עם השני בשביל להוציא את המים לתוך מכלים. אני לא רוצה להעליב, אבל את יודעת, אם יש משהו שאני ממש רוצה לראות, זה בחורה כמו לי, שהיא מותק של ילדה, אבל בכל זאת ואלי גרל, אוקיי? לגדלה פה בנורט הוליווד, מייבשת ביצות. דווקא היא לוקחת את התפקיד מאוד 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 ברצינות. כן? ואיך היא עושה את זה? היא נולדה בתקופה, חבל. כן, היה... נתת לה חינוך טוב כזה, אה? כנראה. אוקיי, אז היא עברה את המשימה הזאת הראשונה. כן, אז את זה הם עשו, אז הם לקחו 4 דיירים שימלאו את עצמם עם הספוגים והתחבקו, והיה מלא צחוקים, חייבים לעלות על האינטרנט לראות את זה, זה פשוט משעשע. כן, כמובן. ואחר כך את המיכל הגדול הזה, המשימה הבאה הייתה שהם צריכים לשמור על המים במיכל, וכל פעם עבר איזה נינג'ה שעשה עוד חור ועוד חור במיכל, והם עמדו שם 16 שעות, זה התחיל בחור אחד ונגמר... זה נשמע כמו משחק שיש לי על הפלייסטיישן. זה היה מטורף, הם לא ישנו. כן, החבר'ה לא ישנו. לי לא ישנה בכלל, האמת, היא נראה לי שהיא אחת אולי זה היו איזה 3 דיירים שלא ישנו בכלל, והיא אחת מהם. כמה זמן? 16 שעות היו צריכים לשמור ולשים את האצבעות על החורים שלא יצאו המים. אוי, גדול. זה היה גדול, זה באמת היה גדול. איזה משימות קיצוניות. אבל הם העבירו את זה מאוד יפה, הם שרו, סיפרו ברכות מסביב. אז בעצם לי, כשנותנים לה משימה, זה קורה. כן, היא לוקחת הכל ברצינות, היא... יודעת. אז יפה, זה הלך טוב. מה עוד היה? היה לדנה יום הולדת, ולי הזמינה... מי זו דנה? דנה, אחת מהדיירות. אוקיי. פולניה. כן, פולניה, בת 38 אומרים. כן. 39. נכון. ומה לי עשתה בשבילה? היא הייתה צריכה לבחור 7 דיירים שיבואו למסיבה שלה. אוקיי. והיא בחרה בלי, לי הייתה אחת מהדיירים, למרות שלי הייתה מאוד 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 עצובה. מי היה הדי-ג'יי? שהשאירו אותם בחוץ. האח הגדול היה הדי-ג'יי, הוא שם להם שירים של שנות ה-70's. גדול. כן, כי זה הכל, אני יודעת, זה קשור לטיים משין, והוא העביר אותם אחורה ל-38, ואחר כך הביא אותם לשנת 71. אז לא משעמם להם שם, אה? לא, בכלל לא.
איך נראה לכם שהיא משתלבת? מעולה, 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 והיום כל אחד היה צריך לתת 2 שמות, מי האנשים שהם רוצים להדיח, ולא היה בן אדם אחד שאמר את השם שלה. מדהים. כן, היא מסתדרת עם כולם, כולם אוהבים אותה, צוחקת כמו תמיד. וזה בא לידי ביטוי בשידור עצמו? תראי, אני רואה את זה 24 שעות, אבל היום סוף סוף כן יראו את זה. הנה עובדה, אף אחד לא אמר את השם שלה. ואני עם זה, it's always on, וכל מה שאני שומעת זה, כל היום צוחקת. זה טוב. זה מעולה. אם היא צוחקת זה סימן she's having a good time, לא? זה מעולה, מעולה. והבן אדם כאילו הכי יפה נפש שם, שלדעתי זה התאי, והיא ממש ממש צמודים. כי אני חושבת שהוא בוחן את כולם, והוא אפילו הדיח את דנה, בגלל שהוא חושב שדנה בכה למסיבת יום הולדת של האנשים רק לפי המראה שלהם, ולא לפי האישיות האמיתית. אז התאי מאוד יפה נפש, והוא צמוד לליהי, כי הוא רואה שגם היא טובה באמת. אוקיי, יפה. אז מה מצפה לנו הלאה? אז בעצם היא עברה לשבוע הבא, השבוע היא סייף. Thank God, כן, Thank God. זה אומר שבעצם ההדחה היא ביום שבת, נכון? זה אומר שאין הדחה. אוקיי. לא, יש הדחה, אבל לא ללי. כן, לא לה. כן. אוקיי. יפה מאוד. עכשיו, אני הבנתי שבעצם אפשר גם, צופים בעצם יכולים להצביע איכשהו בשביל לי, או בשביל... היא לא מועמדת להדחה, זה לשמחתנו. כן, אבל בעתיד אנחנו בונים, עושים בילדאפ להמשך. אנחנו ככה, דרך התוכנית שלנו נעזור בסיטואציה שאם היא תצטרך להיות מודחת, כאילו תהיה מועמדת, אנחנו דרכנו גם ננסה ככה לעשות איזשהו קמפיין, ושאנשים יצביעו ושישאירו אותה שם בבית. מה, אם נגיד עכשיו, אחרי שראיתם כבר איזה 2-3 תוכניות, והיא לא יכולה לשמוע אתכם, אבל מה הייתם רוצות להגיד לה ככה? שתישארי וכל הכבוד. היא וככה אוהבים אותה. מעולה. יפה. אז עוד משהו? דרך אגב, אתם יכולים, המאזינים שלנו יכולים לעקוב גם דרך האתר שלנו על עדי ומה יכתבו, מה עובר במהלך השבוע. מה היה, מה קורה, מה הן חושבות וכולי, תוכלו לעקוב דרך האתר שלנו, לדעת ככה מבפנים מה עובר על המשפחה, ולהתעדכן. כן, ועוד הפעם, אולי נגיד להם שוב שהם יכולים לראות את זה דרך האתר, mytvil.com. יש גם דרך מאקו? 24. דרך מאקו אני חושבת שרק יכולים לראות את התוכנית אחרי כמה ימים שהיא שודרה. אוקיי. אבל דרך mytvil.com אפשר לראות 10 תחנות מישראל לייב, פלוס ה-24 שעות כאילו לייב. של האח הגדול. כן, של האח הגדול, פלוס צ'אנל 2. אתה יודע, את השידור עצמו. כן. אז אנחנו ככה תומכים במאזינים שלנו ללכת לצפות. תומכים, מבקשים. אנחנו תומכים בלי ומבקשים מהמאזינים. ללכת לצפות ולחזק את... אין לך את זה היום, אה? כן, ושגם שייכנסו למאקו, ומתחת לתמונה שלה, מתחת לתמונה שלי, שיתחילו לפרגן כל החבר'ה פה, והחבר'ה בארץ, אם הם שומעים את זה, אז... בוודאי, אז שוב, מה הוובסייט? של מאקו. של מאקו, אוקיי. של מאקו. אני מתבלבל, בין MyTV, מאקו. מאקו זה MAKO, www.mako.com. אני חושב .il. .co.il. אני פשוט עולה תוך כדי שאנחנו מדברים. כן, כן, תגיד את זה שוב, מאקו זה www.mako.co.il. כן, אז שיעלו וילכו תחת התמונה ויתחילו לפרגן, חבר'ה. הנה, את מי תשאירו בבית, בואו להצביע, הצבעות הקהל. מעולה. והנה תמונה שלי גם רצה פה. אז אנחנו נמשיך להתעדכן כל שבוע, אחרי השידור, לשמוע מה היה, איך הולך, מה העניינים, מה קורה. וזהו. כן. עכשיו, כרגע באתר כדי להצביע לי לא מופיע. רק 4. יורם כהן, יגאל לנקרי, ליאם רז ואמיר גולדברג. את מי אנחנו רוצים להשאיר? מי הכי נחמד ללי? לי מסתדרת עם כולם. את יורם לא צריך שם, הוא מאוד משעמם, וכפי שהיא אמרה, הוא ישן הרבה. אוקיי. יש את יגאל אלנקרי, ליאם רז, איך היא? זהו, האמת היא שבאמת לי הייתה רוצה שליאם תלך, כי היא נדבקת אליה ומציקה לה ומדברת יותר מדי. מה עם אמיר גולדברג? צריך את אמיר בתוכנית, הוא נותן קצת אקשן. כן, אז להצביע בשביל אמיר? בואי נשאיר את אמיר. מי שרוצה, הנה, אני הצבעתי בשביל אמיר לפי בקשה של משפחת גרינר. נשאיר את אמיר וגם יגאל נחמד. כן, יגאל נחמד, חייבים להשאיר את יגאל, הוא רואה דברים אמיתי. מאוד אמיתי. זה עולה כסף להצביע. כן, זה עולה שקל. אבל אני לא, אני צריך להירשם במאקו. סנטים
שקל זה בערך 12 סנט, משהו כזה? מה בערך קווטר, בערך קווטר. שווה. אני ארשם ואנחנו נצביע.